אז מה המצב צופים? כנראה הביאה סרטון חדש של ברול סטארס. חבר'ה, אתם לא מבינים, שלא העליתי לכם כמה דברים השגתי. השגתי את אמס, השגתי סטאר פאור לדנמייק, השגתי גאדג'ט לדנמייק, השגתי מלא סקינים חדשים, מלא דברים חמינו יופעל, אז תתנו לזה ואם ל100,000 רשומים תרשמו לי בתגובות על מה עושים, ואפילו יהיה לכם כמה הפתעות ואני אגלה לכם כמה דברים. טוב, תראו גם העליתי 1,000,015. תראו כמה סקינים מסוימים. אחת. דנמייק סטארט לפתוח. 3. תראו שקורה גם מההתחלה. 1, 2, 3. חבר'ה, תרשמו לי בתגובות עם מי אתם רוצים שנשחק. וגם חבר'ה, עומד לצאת דמות לג'נדרית חדשה. נראה לכם, בואו נראה את הסרטון של הדמות הזאת. חבר'ה, אתם רוצים בעברית? אתם רוצים מדובב? אני אעשה לכם מדובב. חבר'ה, אני אעשה את הסרטון. טוב חבר'ה, אז חזרתי לכם, אבל עכשיו תראו, מדובב לעברית. ואני לא אחזור לכם. ברולון כבר כאן, ובשביל לחגוג אותו יש לנו סביבה חדשה שנקראת הבמה של פוקו. זה מין שילוב כזה של יום המתים לקרנבל מקסיקני. הבמה של פוקו הוא גם הבית של הברולרית החדשה שלנו, אמבר. היא אגדית והיא כולה על אש. ובכדי להתחרות מול פוקו ואל פרימו כבדרנית, היא החליטה ללהטט באש ולירוק באש, אבל היא לא כל כך טובה בזה. ההתקפה העיקרית שלה היא מכניקה חדשה ומיוחדת, וכל עוד היא ממשיכה לכוון את כפתור ההתקפה שלה, היא תפרוס תחמושת עם אש. והסופר שלה פעם נוספת הוא לזרוק בקבוק של שמן, הוא נשפך על הרצפה והיא יכולה להציץ אותו. זה נשאר שם לזמן מה כדי שהיא תוכל לשמור אותו בשביל הזמן הטוב ביותר. והיא תהיה זמינה בדיוק ביום שבו יוצא העדכון, גם בקופסאות וגם בחנות. ובשביל סקינים אנחנו מקבלים את בור מהעולם התחתון, וכמו שאתם יכולים לראות כאן, זום ביבי. ומכיוון שהם סקינים של סופרסל מייק, הם לא יהיו עונתיים כמו הסקינים של הברולורים. ואנחנו מקבלים גם 5 סקינים בכסף טהור ו5 סקינים מזהב טהור בשביל ברול, ברלי, ריקו, מורטיס ופרנק. עכשיו חכו כאן רק שנייה. וזהו זה חברים, הרגע שחיכיתם לו.
רוזה מקבלת את הסקין הראשון שלה. ובנוסף, המודל המקורי שלה יקבל כמה אנימציות שינוי צורה חדשות. ובנוסף, ביחד עם העדכון הזה אנחנו מקבלים גם אתגר של ברולווין, שבו אתם יכולים להרוויח נקודות כוכב ומטבעות. אבל יותר חשוב מזה, אם אתם מסיימים את האתגר, אתם יכולים לקבל את הסקין המגניב הזה לפני כל אחד אחר בעולם. ואנחנו הולכים גם לקבל סיכות אקסקלוסיביות עבור הזוכים שלא יהיו זמינים אלא אם כן תביסו את האתגר. אנחנו הולכים לקיים את הגמר העולמי של 2020 בברול סטארס, אז אל תשכחו להירשם לערוץ האי-ספורט שלנו שיצרנו לא מזמן. ואנחנו הולכים לראות איזה שחקנים הטובים בעולם משחקים בברול. ובכדי לתמוך בשחקנים האלה אתם תוכלו בעצם לקנות הצעות אקסקלוסיביות. ראשית יהיה לנו סקין אקסקלוסיבי שנקרא קולט המאתגר, ויש לנו הרבה סיכות אקסקלוסיביות שאתם יכולים לקבל רק מהמבצעים האלו. ההכנסות מהמבצעים האלו ישמשו להגדלת הפרס הכולל של הגמר העולמי לעד $1,000,000. לכמה מפות במשחק יהיו משגרים שיכולים לקחת אתכם לחלק אחר במפה באופן מיידי. ובנוסף, בית הקברות חוזר, השחקנים יותר שנים שלנו הולכים לשמוח כשהם ישמעו שמצב לייפליץ' חוזר. וחוץ מזה, אנחנו הולכים לשחרר עוד 10 גאדג'טים חדשים בשבועות שלאחר העדכון. אל תשכחו, לפני שהעונה נגמרת, עליכם לקחת את כל הפרסים של עונה אחת, אחרת הם ילקחו אוטומטית ברגע שהעונה הבאה תתחיל. היי ריין, זוכר שכשאמרתי שלא יהיו כל מיני הפרעות הפעם? טוב, זה היה שקר. דני, מה בדיוק? ואם תרצו לדעת קצת יותר על הברולמאפס, תרשמו #ברולמאפס ביוטיוב ואתם תראו כל מיני יוצרי תוכן שמשתמשים בתכונה החדשה הזו. זה נכון, אז תרשמו לערוץ ואנחנו נראה אתכם בחודש הבא. טוב חבר'ה, אז ראינו את הברולטוק, אז עכשיו נשחק בברול סטארס. טוב, יאללה בוא ניכנס. חבר'ה, תראו סאב זה מאוד חשוב. טוב, התחלנו עכשיו. חבר'ה, אני רגע בדיוק מה... טוב. כאן אולי ייגמר הסרטון, או שאתם רוצים משחק. כזה, אם אני אצליח להתקין את העדכון, אני אעשה לכם מלא דברים. נשחק לסולו עם מישהו. טוב חבר'ה, התחלנו סולו. סולו. A lot of fun. טוב חבר'ה, אני צריך נצליח פה, אם לא, והסרטון הבא זה יהיה של העדכון, אז שווה לכם להירשם לערוץ, להפיץ את הפעמון, לתת לייק לסרטון, וגם אם נגיע ל2,000 לייקים אתם תקבלו סרטון יותר מטורף של העדכון. עולה אבל... תודה.
טוב חבר'ה, ניצחנו. חבר'ה, אם אתם רוצים תצטרפו למועדון שלי, אבל תכתבו בצ'אט שאתם נרשמתם לערוץ שלי וזה. חבר'ה, רוצים שאני אוציא מועדון רק לרשומים לערוץ? אז רק אם נגיע ל100,000 רשומים ו2,000 לייקים. טוב חבר'ה, אז יאללה ביי.